עוד יומיים יפורסמו תוצאות הבחירות ובאופן רשמי יחל המסע ומתן הקואליציוני. יש כאלו שטוענים כי למעשה הממשלה הבאה כבר הוקמה, אך כנראה שנתניהו עוד אין הסכם עם כל השותפות. זה תהליך שלוקח הרבה זמן. אני לא יודע לנבא לך איך תיראה הממשלה ואיך תיראה הקואליציה בעוד כמה שבועות לקראת סיומו של מסע ומתן. כן. בוודאי שכרגע שום דבר לא סגור. אנחנו רוצים את כמה שאפשר מפלגה רחבה. מה העניינים? מה שלומכם? שלום לכם. לפיד כבר הצהיר שילך עם נתניהו מאז לא נותן עוד הצהרות. הבית היהודי וש"ס נאבקות על האפשרות להיות השותפה השלישית בגודלה, אך יש כאלו שטוענים לגוש חדש במערכת הפוליטית. העם אמר את דברו לא פחות על ה-18 מנדטים של יהדות התורה וש"ס, ועל 12 מנדטים של בנט, שהמחנה המשותף בין שלוש הסיעות זה האמונה באלוקי ישראל, שמירת השבת וכל הדברים המשתפים אותנו כולנו. ניסיונות לייצר גוש כזה אכן נעשו. אנשי יהדות התורה כבר נפגשו עם אנשי ש"ס וגם עם אלו מהבית היהודי, אבל בש"ס מזכירים כי הם כבר ישבו בעבר כסיעה חרדית יחידה, ובכלל לא בטוח שעניינים ממפלגתו של בנט מתנהלים כשורה. הנה אנשים קוראים אותם הבית היהודי, זה הבית היהודי שקוראים, הם רוצים לעשות, לעקור את התורה. בבית היהודי יהודים לספר על נושאים רבים שמוסכמים ממפלגת יש עתיד, אבל גם לגבי ש"ס הם נשמעים כבר יותר מפויסים. דיבור קיים כולם, גם עם החרדים, גם עם יאיר לפיד, עם אנשיו, ואני חושב שזה יימשך, ואני מקווה שנצליח לגשר בין החרדים לבין יש עתיד ונביא את זה לממשלה רחבה. שעון הזמן שנתניהו להרכיב את הממשלה הבאה עוד לא החל ומצבו כלל לא רע. הוא יודע שהוא יכול להספיק להקים את הממשלה כבר בתום 28 הימים הראשונים שיינתנו לו. האתגר האמיתי שלו יהיה לייצב אותה לפחות כמו שתפקדה ממשלתו האחרונה.